היי, כאן מנחם זילברמן. יכול להיות שאתם מכירים אותי קצת מהטלוויזיה, הייתי פעם ידוע בישראל, אבל עכשיו נהייתי ממש מפורסם בזכות Better Business Directory. הם סידרו לי איזה מסע פרסום מיוחד כזה לאינטרנט, ועכשיו כל מה שאתה כותב זה מדריך תיירים בקליפורניה או בלוס אנג'לס או משהו כזה, צ'אק, השם שלי עולה ראשון לרשימה. איך הם עושים את זה? אני לא יודע, אנשים קוסמים, נו. וזהו, ופעם הייתי קצת ידוע, עכשיו אני מפורסם ואני הביזנס שלי לשמיים. זה לא יאומן. Better Business Directory. זה מה שאני מציע.